מה העניינים? איזה כיף להתחיל ככה את היום עם סרטון כיפי על מוצר אחד. היום אני הולכת להראות מוצר אחד, איך הוא נראה, לספר עליו קצת. המוצר הזה הוא מוצר של חברה בשם Hourglass, והוא למעשה הילייטר, מה שנקרא שימר, אבל הוא באיכות מאוד מאוד גבוהה, והוא לא מנצנץ, אלא הוא ממש נותן ככה אור לתוך האזורים הגבוהים של הפנים, והייתי רוצה שנפתח אותו ביחד, חדש לחלוטין. זה הקומפקט, אני קניתי אותו בצבע מאוד מאוד בהיר, כי כמו שאתם יודעים אני בהירה, אז זה הצבע. אבל יש להם מגוון מדהים של צבעים, והייתי רוצה להראות לכם איך הוא נראה על הפנים. אז קודם כל אני לוקחת את המברשת שמתאימה להנחה של שימר, הילייטר, ואני לוקחת את החומר, שמה אותו, כמו שאתם רואות, את ההערה שהוא נותן. אני אקח עוד ואני אניח בצד השני. הרבה פעמים שימרים שהם מונחים על אור עם נקבוביות, פעורות, או כשהאור לא לגמרי חלק כמו זכוכית, אז הערות בדרך כלל מדגישות את הטקסטורה של האור, והמוצר הזה הוא ממש לא מדגיש, או לפחות הכי פחות שפגשתי מבחינת הדגשה של הטקסטורה, ומשאיר את האזורים הגבוהים שלנו ככה מוארים יותר. זהו זה בנות, זה כל הסיפור. אני מקווה שאהבתם את ההדגמה מכוונת המטרה הזאת, והשכלתם עוד קצת לגבי שימרים, הילייטרים, אם אתם אוהבות את המוצר הזה, אם הוא נראה לכם יפה, אני אשאיר לכם לינק מאיפה אפשר לרכוש אותו, ובינתיים אני אאחל לכם יום מקסים ונשיקות.